טוב, אהלן, שעה קשה עכשיו, אה? קודם כל, אני מאוד שמח לראות פה הרבה פרצופים מוכרים, ולאלה שלא מכירים אותי, קוראים לי רוי נאור. אני יזם שמעורב בפיתוח טכנולוגיות להתיישבות עתידית בחלל, לחקר החלל. אני בוגר של תוכנית נאסא בעמק הסיליקון, תוכנית התמחות, בוגר של אוניברסיטת החלל הבינלאומית. אני גם הוגה הרעיון והיוזם הראשוני של מרכז דימרס, לא יודע אם מכירים, מרכז הדמיות חלל בנגב, שהייתי בין המייסדים שלו, ואני מסיים בימים אלה דוקטורט במכון ויצמן, מחלקה למדעים פלנטריים, בשיתוף פעולה עם המכון הגיאולוגי, חוקר גיאולוגיה במאדים. מאז שנכנסתי לתחום, לפני משהו כמו 10 שנים, היה לי תחושה קשה שישראל נורא נוח לה באזור הנוחות שלה להיות מעצמת לוויינות. אנחנו מה זה טובים? לווייני ריגול, לווייני תקשורת, אבל חלל אמיתי, כאילו, החוצה, אנחנו לא טובים את זה, אנחנו לא עושים את זה, זה האמריקאים. אז אני אמרתי לעצמי, לא, אני חורט על דגלי, פה יקום אקוסיסטם חלל שמתעסק בחלל עמוק, מתעסק בפיתוח טכנולוגיות לחקר החלל, להתיישבות עתידית, וזה בעצם הסיבה למה אני כאן עומד עכשיו. אני במקרה גם בקיא בקרטוגרפיה, אבל אני באתי לפה כי אני רוצה לחשוף אתכם לתחום, מההיבט הקרטוגרפי, מתוך איזושהי מטרה שלכמה אנשים פה ידלקו נורות ויגידו, וואו, אולי אני יכול להיות קרטוגרף פלנטרי. אז אני רק אגיד שהמצגת בנויה בצורה מאוד כלילה, עם הרבה ויזואליזציה, אבל אם משהו לא מובן, אתם מוזמנים לעצור אותי בכל שלב, ויאללה, נתחיל. אז אני אתחיל מהמוטיבציה, כי אתם בטח אומרים, אין בזה כסף, מה, אני אלך עכשיו לנאסא, איך אפשר בכלל להתפרנס מזה? אז הדגש העיקרי הוא שהחלל השתנה. יש היום מה שנקרא חלל חדש, המרוץ לחלל נפתח מחדש, והיום הרבה חברות פרטיות לקחו חלק מהנתחים של תעשיית החלל, למשל שיגורים, כולם מכירים, ספייסיקס, אלון מאסק, ג'ף בזוס, הם בעצם הפריטו את התחום והיום מתפרנסים מלשגר לחלל. זה עניין של זמן ולא הרבה זמן, זה כבר הפסיק להיות מדע בדיוני כשמדברים על לנחות על הירח, נחיתות מרובות, להישאר על הירח, נחיתות על מאדים, חלק מזה במטרות פרטיות, לחצוב מחצבים, לבסס התיישבות, ואולי זה לא כזה כאילו straight forward, אבל צריך קרטוגרפים, כי למשל, הנה דוגמה חיה, ממש מעבר לכביש, במכון ויצמן, פרופסור עודד אהרונסון, קבוצת המחקר שלו, ביצעו בעצם מיפוי של אתר הנחיתה של החללית בראשית. אז מה הם עשו? דברים כמו שאתם עושים בכדור הארץ, הם הסתכלו על הטופוגרפיה, הסתכלו על השיפועים, אפילו על נפיצות הסלעים, כי בסוף לא יודעים בדיוק איפה החללית תנחת, היה צריך לקחת אזור שבאופן סטטיסטי יהיה סבבה לנחות עליו. והנה, זה פשוט דוגמה חיה לחללית, שהיא לא שייכת למדינה, נכון? שייכת לעמותה בעצם, שהייתה צריכה שירות מיפוי. אני מקווה שזה נותן לכם ככה התחלה של מחשבה, וואלה, אז קוראים פה דברים. אז בואו נתחיל עכשיו, נעשה לכם איזה קראש קורס כזה על מיפוי גיאולוגי פלנטרי. אני מתחיל דווקא מהסוף, ככה נראה הסוף. זה מפה גיאולוגית של מאדים. למי פה שלא מרקע גיאולוגי, אני מניח שרקעים פה מגוונים, אז הצבעים בגדול, כמו מפה גיאולוגית בכדור הארץ, באים להגדיר יחידות שונות. היחידות האלה בדרך כלל הם או סוג סלע שונה, או איזשהו אירוע שקרה, למשל התפרצות געשית, משהו שהיה היגיון להגדיר אותו כיחידה, או גיל אחר, ואז כשיש מפה, אז מדענים למשל יכולים לקחת את המפה ולשאול שאלות חקר, למשל, לא יודע מה, מצאתי בורות באזור הירוק הזה, בוא נלך לאזורים ירוקים אחרים, נראה אם גם שם יש בורות, או דווקא בוא נשווה את הירוק הזה לחום הזה, ונראה אם יש הבדל. בעתיד, שוב, הלא רחוק, יכולים לשאול שאלות כמו איפה פה יש מחצבים, יש לי מפה גיאולוגית, כל דבר כזה אומר איזשהו סוג של מינרל, בוא נבין איפה כדאי לנחות, לחצוב, אולי יש אזורים שהם יותר בטוחים להקים מושבה. אז אחרי שככה ראינו את התוצאה הסופית, בוא נלך בעצם להתחלה, התחלה, התחלה. אז ההתחלה שלי הייתה בקורס קרטוגרפיה אצל פרופסור דני בלומברג באוניברסיטת בן גוריון, ובתרגיל בית הראשון, השיעורי בית היו איך לבצע הטלה, איך עושים הטלה. אוקיי, עכשיו, תחשבו, הגענו לגוף שמימי חדש, זה במקרה שביט שאני לא יודע להגות את השם שלו, אבל קוראים לו גם 67P. סוכנות החלל האירופית הגיעה אליו ב-2014,
נתנה לו ככה סלפי יפה, צילום מפה, צילום משם, צילמה מכל הכיוונים, היה לה את המידע של איך הוא נראה מכל הכיוונים, אפילו הצליחה ליצור מודל תלת מימדי, כן, מהתמונות, אבל מפה זה לא מודל תלת מימדי, מפה זה משהו דו מימדי, איך הופכים דבר כזה לדו מימד? אז הפלא ופלא, בדיוק כמו בתרגיל בקרטוגרפיה, לוקחים, אותי לימדו לפחות, מקיפים בגליל, אם רוצים את אל גלילי, נכון? מדליקים מנורה באמצע, ואז יורים את הקרניים לכל הכיוונים, וזה ההיטל. אממה, שבמקרה הזה, הכוכב שביט הזה, כמו שאתם רואים, הוא לא ספרי בכלל. זאת אומרת, איך מטילים משהו שהוא לא ספרי, ואיך בכלל, איך מגדירים פה גבעים? זאת אומרת, הרי גובה זה תמיד ביחס לאיזה דאטום ספרי, אז איך אפשר להחליט פה מה זה? הדבר הזה? בוא נחליט שזה איזשהו הגוף, וזה הראש, אז הדבר הזה באמצע זה הצוואר. הבעיה גם שהדבר הזה באמצע זה הקוטב הצפוני, פה זה הצפון, זאת אומרת, הדבר הזה מסתובב והקוטב הצפוני נמצא בשקע שבאמצע. אנחנו עושים את אל גלילי ואנחנו רוצים לראות את הצפון, ועדיין זה מה שעשו. מה שאתם רואים כאן זה בדיוק את אל גלילי של כוכב השביט, ובזה משתמשים, למרות שאתם יכולים להבין שאי אפשר בכלל לראות את החלק הזה, כי הוא מסתתר מאחורי החלק הזה. זה הראש, החלק הקטן יותר, זה הגוף, החלק הגדול, והצוואר הקטנטן הזה זה כל זה. בסדר? כאילו נראה לא יעיל. כן, בסדר, אפשר, אין ספק שאפשר לעשות עוד הרבה דברים, אבל זה, אני מראה לכם כי זה מתוך המאמרים, זה, הנה דוגמה, מאמר הבא, לקחו את המפה וכבר עשו על זה קצת עבודה. אז לקחו את המפה, אמרו בואו נגדיר אזורים, שוב, זה לא יחידות גיאולוגיות, אבל בואו נחליט שהדבר הזה שונה מהדבר הזה, עושים את זה בדרך כלל על פי טקסטורה, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל יש היגיון למה להפריד את זה ליחידות, ואז אפשר להתחיל לעשות מדע. אז אתם רואים, הם השתמשו במפה הזאת. לקחו גם שמות של אלים מצריים, זה מאוד, מאוד יצירתי מה שהיה שם. אני רק מחזיר אתכם חזרה, זה כן נראה נורמלי כשזה יושב על השביט, בסדר? זה לא עד כדי כך משוגע. אבל זה היה באמת סתם לפתוח לכם את המחשבה, אני לא הולך להמשיך לדבר על זה, אלא אם כן יש לכם שאלות. טוב, שאלות, אם זה שאלות ממש אז לסוף, אם זה לא מובן אז אני אחזור. עכשיו בואו נלך ממש לדיטלס. גיאולוגים בכדור הארץ לוקחים פטיש, הולכים לשדה, שוברים סלעים, בודקים מה זה, בדרך כלל גם תואמים, מלקקים, איזו סטייה מוזרה כזאת. לוקחים את זה למעבדה, מתארכים, אומרים ממתי זה, וכך הם יודעים להגדיר יחידות מיפוי שונות ולייצר מפה גיאולוגית. מה אתה עושה? זה מאדים למשל, מה אתה עושה במאדים? אז במאדים אתה לא יכול לדרוך בשטח, יש שיטות אחרות. מה השיטות? במקרה הזה לוויין צילום, רזולוציה אחלה, 25 סנטימטר לפיקסל, מאמר שאני אחד הכותבים שלו. אגב, אם תרצו אני יכול ממש להסביר לכם איך משיגים כאלה תמונות לעצמכם, זה תמונות שהזמנו אותם וצילמו לנו. אתם יכולים לצלם מקום במאדים ולהיות האדם הראשון שראה את הנקודה הזאת ברזולוציה הזאת. ואז יש לך בעצם תצלום, בסדר, אני רואה פה משהו, אמרנו רזולוציה נורא גבוהה, אפשר להגדיל את זה, אתם תראו בולדרים. אבל מה זה? אני לא רואה טופוגרפיה אפילו, אני רואה טקסטורה, נכון? אני יכול, זאת אומרת, גיאולוג יבוא לפה, מה הוא יגיד? הוא יקיף את זה בפוליגון, עזבו רגע את הריבועים הלבנים, והוא יגיד, זה היחידה הגלית, אוקיי? והדבר הזה, זה היחידה החלקה. כי יש איזשהו היגיון לשים אותם כדברים נפרדים, נראה שהם עברו תהליך שונה. אפשר, אם אתם רוצים ממש כבר ללכת קדימה, ולהגיד, זה נראה לי כמו דיונה, וזה אולי, לא יודע מה, האזור שהדיונה לא הגיעה אליו. אפשר עוד הרבה לרוץ, אולי זה, לא יודע מה, הר געש, או אולי זה בכלל בולען, תלוי אם זה עמוק או בולט, נחל, אפשר הרבה, אתם מבינים. אז זה לא נגמר רק בטקסטורה, הצעד הבא זה שצריך את הטופוגרפיה. זה מתוך שטח מחקר שחקרתי במאדים, מה שרואים כאן זה ערוץ שיטפוני בגודל משהו כמו חצי מישראל, זה 200 קילומטר, עומק של קילומטרים, ומה שאתם רואים כאן זה הלוויין בעצם צילם מפה, אולי אני אגיד, יש הרבה שיטות הרי לייצר מודל תלת ממדי, by far הכי נפוץ במדעים פלנטריים, זה באמצעות זוגות סטריאוסקופים, אוקיי? אז הלוויין, במקרה של הלוויין הזה, הוא נוסע ככה, מצלם, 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 וכשהוא מגיע לנקודה הזאת, המצלמה של הלוויין מסתובבת אחורה, ומצלמת, מצלמת, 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 ואז יוצא שאת אותו שטח, בעצם קלים שתי תמונות משתי זוויות שונות, זה הזוג הסטריאוסקופי, מזה למשל אפשר לייצר את האנגלית, אם היה לכם פה משקפיים אז נהדר מבליט את הטופוגרפיה, וכמובן לייצר מודל תלת ממדי, מודל גבעים. בסדר? אני מניח שאתם מכירים את זה, אני עושה את זה כאילו, אבל אם לא, אני מקווה שזה היה מובן. עכשיו נלך למשהו קצת פחות מוכר, אז ראינו טקסטורה, ראינו גובה, אבל איך, אמרנו שגיאולוגים יכולים גם לתארך סלעים, איך מתארכים במאדים, זה גם מתוך שטח מחקר שחקרתי, על פניו אין פה כלום, נכון? יש פה כתם שחור בתוך כתם לבן, אבל ההיגיון
ההיגיון אומר שאם אזור הוא עתיק מאוד, הוא ישב שם הרבה זמן, היה לו הרבה, מיליארדי שנים היה לו זמן לחטוף פגיעות של מטאוריטים, נוצרו בו המון מכתישי פגיעה. וההיגיון אומר שאם קרה איזה תהליך גיאולוגי חדש, זרימה של נחל, קילוח של לבה, 5 דקות, אני רץ. אז היה בעצם resurfacing, היה שיחוב מחדש, ונמחקו כל המכתישים, וזה בדיוק המצב כאן. אנחנו רואים אזור עתיק, מלא במכתישים, אבל האזור השחור, יכולים לבד לנחש מה זה יכול להיות, האזור השחור נקי כמעט ממכתישים. משמע, התהליך שיצר אותו הרבה יותר צעיר, הרבה יותר קרה, יותר לאחרונה. בסדר, אבל אז אני מתארך את תאריך הגילוי. זה יכול להיות מה שאתה אומר, זה נכון. אוקיי. פשוט אין לי הרבה זה, אז תנו לי רגע לסיים, ויהיה פה גם בהפסקה לענות על שאלות. עוד ככה כמה שיטות אחרונות, להשתמש בתחום הטרמי, זה בולען גם, שבקרוב יוצא מאמר שלו ב-Science Advances שחקרנו, בולען בגודל גוש דן, 40 קילומטר רוחב, 2 קילומטר עומק, ומה שאתם רואים בתחום הטרמי, בגדול רואים את הטמפרטורה, נכון? את ה-thermal emissions. אז במקרה הזה זה לא עוזר לנו הרבה חוץ מלהבין איפה השמש, כי היא מחממת את המדרונות שמסתכלים לשם, אבל זה כן מאוד מבליט את הטופוגרפיה. אבל כשנחבט השמש בלילה, הסלעים מתחילים להתקרר בקצבים שונים, נכון? ואז אני כבר מזהה פה תכונות, זאת אומרת, אני יכול להגיד שהסלע הזה עדיין חם, זאת אומרת שהוא מתקרר יותר לאט. יכול להיות שזה סיבה להגדיר את זה כיחידה נפרדת, כי יש פה תכונה שהיא שונה מהסביבה שלה. בנוסף, אלבדו. אלבדו זה גם מאוד מאוד חשוב במדעים פלנטריים. סלעים שמחזירים יותר קרינה, זה תכונה אחרת, זה אומר שמשהו אחר אולי קרה שם. ואתם יכולים לראות את הממפה, בסופו של... אתם יכולים לראות בסוף מה הוא החליט לעשות, חלק מזה אולי לפי באמת אלה, חלק לפי הטופוגרפיה, חלק לפי המכתישים, והיה החלטה על מה לשים את ההגדרה של יחידה נפרדת. נושא אחרון זה שאנחנו לא מתעניינים רק במרחב הדו-מימדי, ממבט מפה, מעניין אותנו גם השכבות, אבל בירח, למשל, זה תמונה מהירח, הירח הוא כולו פודרה, לא רואים בעצם את היחידות הגיאולוגיות בפני השטח, חוץ מבנקודות מאוד מסוימות, בפתחים לתוך חללים תת-קרקעיים, אולי מערות, שבהם רואים באמת את היחידות הגיאולוגיות, וגם אני אוסיף שהם מאוד מעניינים, לפחות במאדים, אומרים שאם פעם היו חיים במאדים, כנראה שסיכוי טוב למצוא אותם במערות במאדים, שם התנאים מוגנים יחסית לסביבה, יחסית מוגנים מקרינה, מוגנים ממשרת טמפרטורות, וגם על הירח מדברים שאולי ההתיישבות הראשונה צריכה להיות בתוך מערה, כי חוסכים המון כסף, לא צריך להטיס את המיגון, פשוט נכנס למערה, מוגן מקרינה, מוגן מפגיעת מטאוריטים, מוגן ממשרת טמפרטורות, צריך לנפח איזה בועה שתגן עליך מהלחץ האטמוספרי, אתה מוכן, זאת אומרת, זה חוסך מיליוני מיליונים. אבל, צלמים מלמעלה, רואים רק את זה, זה המודל התלת-ממדי שאפשר. אז מה השיטה האחרונה שאנחנו משתמשים בה? גיאולוגים מאוד אוהבים להיות גיאולוגים, הם הולכים לשטחים שיש בהם אנלוגיה למה שהם חוקרים במדעים פלנטריים. במקרה הזה זה מאמר שלנו שהתפרסם לאחרונה, גם היה כיסוי יפה בוויינט שבוע שעבר, אולי ראיתם כתבה מהג'ובות בגולן, הג'ובה הגדולה. הולכים לשדה מחקר שיש בו אנלוגיה, סרקנו בליידר אווירי, חברת אופק, 34 קילומטר רבוע, את כל צפון הגולן, מקיבוץ שמיר ועד מסעדה ונחל שר, 2 דקות, בסדר. וחשפו את היער, העלימו את היער, מצאנו את כל הג'ובות, והייתה שם מערה, מערת בזלת, לא אמרתי, אבל בירח ובמאדים המערות הן בבזלת, אז זה מעניין לחקור מערת בזלת, אולי היחידה בארץ בגודל כזה. ואנחנו בעצם נכנסנו פנימה בסנפלינג וסרקנו אותה בליידר קרקעי מבפנים, יצרנו מודל תלת-ממדי, ואת המסקנות מהמודל התלת-ממדי אנחנו כביכול משתמשים כדי לבחון אם משהו מזה יכול להתאים גם להסיק מסקנות על אותן מערות, על הירח ובמאדים. זהו, אני רציתי פשוט לתת לכם מוטיבציה לראות כמה זה כיף, ובעיקר שתבינו שהשוק פה, השוק צומח, אם תתפסו אותו עכשיו, אם תעלו על הרכבת, בשנים הקרובות הולכות להיות הרבה נחיתות בחברות פרטיות, ואנשים יצטרכו ממפים. אני אומר לכם סתם דוגמה, קורס מיפוי גיאולוגי שפספסתם, זה החודש שעבר, צלם פרסומת, למרות שאני לא מכיר אותם. מי שכביכול היה רוצה אחרי זה לעבוד בחברה שמייצרת מפות לחברות חלל כאלה, קחת קורס מיפוי, גם אני יכול להעביר אותו, אבל אני ממש ממליץ לכם לחפש דברים כאלה, זה אחלה, באמת, זה אחלה וזה גם כיף לא נורמלי. ועם זה אני פשוט אגיד תודה ושמח לקבל שאלות. יש לי זמן לשאלות? אוקיי. חוץ מלשאול כמה עולה דירה על הירח, מי השכנים ואיפה אפשר ללקק סלם המאדים, עוד שאלות. כן, אביגדור. אפשר להגיע לביקורת כמה מעבדה? יש מעבדה במכון ויצמן, זאת אומרת, אני חלק מקבוצת מחקר, יש שם מעבדה, אבל אני אין לי מה להראות לך שם, המחקר שלי הוא
או למחשב או בשטח, כמו שראינו, או בעתיד על מאדים. דני בלומברג זה מהתואר הראשון, הוא אגב היום הוא יושב ראש סוכנות החלל הישראלית, שזה בכלל מראה לכם שבחרו יושב ראש של סוכנות החלל הישראלית שהוא מדען קרטוגרף, זאת אומרת מישהו שמתעסק במדעים פלנטריים עושה בהיסטוריה שלו. אתם מבינים פה שיש כבר מגמה שהיא מרמזת לכם שאתם בתחום הנכון. עוד שאלות? מה, אין שאלות? קודם היו מלא שאלות. אני גם יכול לדבר כאילו הרסטר שעשיתי זה ועפו ועכשיו. באמת הם? טוב, אז תמצאו אותי בהפסקה. זה נחל שפרץ, זה נחל, זה לא נחל, זה ערוץ שיטפוני שפרץ מתוך האדמה, לא ממי גשם, פרץ, לא רואים את זה, שם למעלה הוא פרץ, 200 קילומטר נסע ככה באיזה יום יומיים, הגיע לפה, פה זה הבולען שהראיתי קודם, בולען בגודל גוש דן, פשוט הגיע לאיזה נקודה ונוצר בולען ענק, והתיאוריה שלנו, זה כבר הכובע המדעי שלי, התיאוריה אומרת שאולי זה באמת כמו הבולענים בים המלח, המים הגיעו לנקודה שבה היה מלח תת-קרקעי, והניסו אותו, ואז פני השטח קרסו. זה איזשהו דרך להבין דברים על תת הקרקע מלהסתכל על דברים בפני השטח. בסדר? תודה רבה לרועי. בכיף.